בזכות החשמל, החיים שלנו הרבה יותר נוחים, ברור. אבל לפעמים, בעיקר במזג אוויר סוער, חוט חשמל עלול להיקרה, ואז זאת ממש סכנה. אם הבחנתם בחוט חשמל קרוע, ברחוב, בחצר או בכל מקום אחר, אל תתקרבו ואל תיגעו בו. הרחיקו ממנו עוברי אורח ודווחו לנו מיד בכל דרך שנוכל לכם. דיווח מהיר אפשר להעביר אלינו גם ביישומון, האפליקציה של חברת החשמל. חשוב לזכור, רק עובדי חברת החשמל מורשים לתקן חוט חשמל קרוע. הם יגיעו למקום במהירות האפשרית ויתקנו את הקו שנפגע. זכרו, חוט חשמל קרוע הוא סכנת חיים. אם נשמור על הכללים, יהיה לכולנו חורף נעים ובטוח. מידע שוטף על תקלות בחשמל אפשר לקבל ביישומון, האפליקציה שלנו, באתר, בשירות 103 או בדף הפייסבוק שלנו. חברת החשמל, איתכם בכל רגע.